טוב, שלום לכולם, ברוכים הבאים לסוכה שלנו בגמר של הפלייאוף אופן. נמצאים חמשת האורחים בפאנל, אני אצ'ר, אסף, שאר הפאנל מוזמן להציג את עצמו. היי, אני שרון. היי, אני אייל, ואני מאחל לכולם בהצלחה. היי, אני תומר, בהצלחה לכולם. אסף, מאוד שמח לראות, בהצלחה לכולם. קול. ויש לנו את הקבוצות. עומר ומאיה, מי דובר ראשון? מאיה דוברת ראשונה ועומר יהיה שני. אייל ראשון, נטע השנייה. סבבה? ועם שתיים? עומר ונטע. חרמל יהיה ראשון, נטע תהיה שנייה. אוקיי, יש לך פה סבבה. ואופ שתיים? גיא הראשון ואיתי שני. סבבה. אוקיי, אז סיכומים נוספים, ראש ממשלה. טוב, אני אתחיל את הנאום שלי בעוד 3, 2, 1. אוקיי, אז תראו, יש המון לחצים בחיים גם ככה. אנחנו חושבים שלחץ זה דבר רק שהוא אינו במינון והוא אינו באיזון נכון, ולכן אנחנו נרצה להסיר את הלחצים שאנחנו מרגישים שאין ביכולתנו את השליטה ואין ביכולתנו את הדרך לפתור אותם, וזה רק מטריד אותנו כל היום. אז בעצם כשאנחנו אומרים שנחנך את ילדינו ללמד אותם לעשות פשוט כל מה שהם יכולים כדי לשפר את החיים שלהם וכדי לשפר את איכות החיים שלהם, אבל לא לדאוג מדברים שאין להם יכולת השפעה עליהם. כאילו חשוב לשים לב שהיכולת להתמודד עם הדברים היא משתנה. הפילוסופיה הזאת זה משהו שאנחנו רוצים להשאיר לכל החיים, אבל הדברים שלא נוכל להתמודד איתם בהמשך הם יגדלו, הם יקטנו, והדברים שנוכל להתמודד איתם הם יגדלו ויתרחבו, ונוכל להתמודד עם יותר ויותר דברים לאורך הזמן. נגיד, ניקח לדוגמה, אנחנו נגיד לילדים לא לדאוג לחסוך כסף או לנסות לעזור למשפחה בשביל לקלקל את עצמם, אם למשפחה למשל אין מספיק כסף, זה חשש שאנחנו לא נרצה שהילד ידאג ממנו, אבל כשתגדל אז אנחנו כן נרצה שהוא ילך לעבוד, אנחנו כן נרצה שהוא יוכל ללכת ולטפל בדברים האלה, כי זה בסופו של דבר אחריות שהוא כן, אנחנו נרצה שהוא ייקח על עצמו. עכשיו אנחנו חושבים שהלחצים שמופעלים והדאגות האלה שיש על הילדים פשוט גורמות להם לאיזשהם נזקים בלתי הפיכים ויוצרות אצלם המון תסכול. אז בעצם אנחנו ניצור איזשהו איזון, וזה גם הנקודה המרכזית שלי פה בדיבייט. הלחץ הזה פשוט יוצר נזקים נפשיים ופסיכולוגיים לילדים, ואנחנו נאפשר איזשהו איזון שיטיב עם הילדים ויעזור להתפתחות האישית שלהם. אני אשמח לקחת עברה, כן, גיא. שקצת דוגמה פחות קיצונית וקונקרטית מאשר עבודת ילדים בנוגע למה שהחינוך שלכם. כן, אוקיי, למשל, אם הילד עכשיו צריך לחכות לקבל איזה ציון למבחן שאנחנו יודעים שהוא למד אליו ממש ממש טוב, אבל הוא כבר עשה את המבחן הזה, אנחנו נבקש ממנו שישב ברוגע. לא נרצה שהוא כל הזמן יישב תרוד על המבחן הזה. אנחנו נרצה שהוא יבין שהוא עשה כל מה שהוא יכול, ועכשיו נותר לחכות לציון והכל בסדר. אז בואו נעבור לטיעון שלי. אז בעצם מי האוכלוסייה שמושפעת מזה בצורה הכי חזקה? האוכלוסייה הזאת היא ילדים. זה יצורים קטנים, זה יצורים שרק עכשיו מתחילים את שלבי ההתפתחות שלהם, שאין להם עדיין עמוד שדרה יציב, שהם עדיין לא מבדילים בין רע לטוב, בין מה צריך לעשות ומה לא צריך לעשות, ואין להם את המספיק כוח הזה כדי לשנות, גם כוח פיזי וגם כוח מנטלי. אנחנו רוצים לאפשר להם לקבל איזשהו כלי, והכלי הזה יעזור להם לעשות איזשהו איזון בעתיד, להבין במה הם צריכים להתעסק, במה לא להתעסק. הלחצים האלה, בעצם אנחנו נוכל לאפשר שם למתן ולאזן את כל הלחצים שהם יקבלו בעתיד. עכשיו, כאשר אנחנו לא נחנך אותם לפי הדבר הזה, אנחנו בעצם נגרום להם ליותר לחצים. אנחנו נגרום להם ללחצים שהם לא בשליטה. עכשיו, מה הלחץ הזה? למה הלחץ הזה? גורם לשני דברים עיקריים, שזה שני נזקים שהם קורים רק בצד של אופוזיציות בדיבייט הזה, שזה תסכול בלתי פוסק וחוסר התמקדות בהווה וביכולות האישיות. אנשים שמטרידים את עצמם חושבים על זה כל היום. הם, נגיד, למשל, אני אתן דוגמה, כאילו, למשל, מישהו שעשה עכשיו דיבייט ולא יודע איזה מיקום הוא קיבל, הוא מטריד
מטריד את עצמו בזה ומריץ את הנאום שלו במשך לילה שלם, בגלל שבאליפות הארץ לא מגלים לך את התוצאות של סיבוב רביעי. בן אדם הזה פשוט יודע שאין לו מה לעשות עם זה כבר, אבל הוא מטריד את עצמו עם זה ולא מצליח להתקדם ולהתעסק בדברים אחרים. זה יוצר אצלו תסכול, זה יוצר אצלו להריץ את הדיבייט הזה ולהבין איפה הוא יכל לשנות ואיפה הוא יכל לשפר. עכשיו, מה הנזק השני שיוצר פה? זה היבטים פסיכולוגיים ונפשיים שגורמים לך לחשוב על דברים שאין ביכולתך לשנות. אנחנו יודעים שלחץ גורם להרבה דברים, להרבה בעיות גם פיזיולוגיות. אנחנו יודעים שיותר מדי לחצים גורמים לכל מיני תופעות רפואיות, כמו כל מיני בעיות בלב וכל מיני בעיות אחרות, אבל אנחנו מדברים פה על משהו קצת יותר נפשי גם. הבן אדם הזה פשוט לא יצליח להתמקד בדברים אחרים. הוא כל הזמן יהיה טרוד בדברים ולא יוכל להניח לראש שלו ולחשוב על הסיבוב הבא בדיבייט, אוקיי? אז בעצם הנזקים האלה זה נזקים שקורים והם מאוד מאוד משמעותיים. עכשיו, למה בעולם שלנו הלחצים האלה לא קורים, או אפילו קורים פחות? אז משלוש סיבות. אנחנו יוצרים איזון, כי אנחנו יודעים שהילדים האלה יקבלו את הלחץ הזה בעתיד יותר. אנחנו יודעים שהסביבה תלחץ עליהם לעשות את זה, אבל אנחנו ייצר להם איזשהו איזון. הם ינסו להבין מתי יכולים להיות רגועים יותר, וזה ממש חשוב בעתיד, כי הם ידעו מתי למנן את הלחץ ומתי לנסות להתמקד בדברים אחרים. מעבר לזה, אנחנו נאפשר לילד להתמקד בהווה. ילדים לא צריכים להיות רודים בתוצאות המבחן האחרון שלהם כרגע, כשהם יודעים שהם עשו הכל כדי ללמוד. אנחנו רוצים לתת להם ללכת לשחק עם חברים בגינה, ללכת להסתצק בדברים אחרים שכרגע אנחנו מרגישים שיותר חשובים בשביל ההתפתחות של הילד, ועוד מעט אני אגיע גם לזה. ושלוש, בגלל שהילד מרגיש שהוא לא צריך לטפל בדברים גדולים, שאין לו יכולת גם ככה לטפל בו. אין לו מה לעשות כדי לשנות את זה, ולכן הוא מרגיש איזושהי תסכול שאצלנו כבר לא ירגיש את זה, בגלל שהוא יבין שיש דברים שהוא פשוט לא יכול לעשות איתם כלום, ועדיין הוא יכול להמשיך הלאה בחייו. עכשיו, ברגע שאנחנו ילדים, זה פשוט משפיע בצורה הכי חזקה, כי זה משנה לנו את הצורה הפסיכולוגית של איך אנחנו מסתכלים על הדברים גם בעתיד. לילדים האלה אין את הכוח הנפשי והמנטלי, כמו שכבר הסברתי מקודם. הן ישויות קטנות כאלה שמנסות לשרוד בעולם ומנסות ללכת עם חברים ולצאת איתם, ואנחנו רק מטרידים אותם, ואנחנו גורמים להם ליותר לחצים. הילדים האלה מנסים לרצות את ההורים שלהם, הם רוצים שההורים שלהם יהיו מאושרים, וברגע שאנחנו מכניסים להם עוד לחץ וגורמים להם, כאילו, להבין, הלחץ הזה נוצר אצלם גם ככה, אבל ברגע שאנחנו גורמים להם ליותר לחץ ומפעילים אליהם את הלחץ הזה, הם מושפעים פי כמה יותר. עכשיו, לפני שאני אמשיך, אני אשמח לקחת POI מטל, כן. הילדים יגדלו, איך הם יבינו עם מה הם יכולים להתמודד ועם מה לא? בקסם? מי למד אותם? אז זה בדיוק החלק החשוב פה. כי הילד גם ככה מגיע מסביבה, שככל שאתה מתבגר, ככה מופעלים עליך יותר לחצים. מופעל עליך לחץ של מתי אתה מתחתן, של כמה אתה מסיים את התואר, האם אתה מצטיין דיקן, האם שברת ברק, האם אתה... כל מיני דברים כאלה שפשוט מגיעים בעתיד. כמה כסף יש לך, האם כבר קנית בית, זה דברים שהסביבה פשוט לוחצת עליך גם. זאת אומרת שהילד, ברגע שאנחנו נחנך אותו בגיל צעיר, אז אנחנו נוכל לאפשר לו להבדיל מתי להתעסק עם הדברים האלה ומתי לא. ברגע שאנחנו ניתן לו את היכולת להבין מתי הוא יכול להתמקד, מתי הדברים האלה הם פשוט לא בכוחו, הילד יבין את זה, בגלל שאנחנו פשוט מציבים לו את העובדה שאתה כבר עשית את מה שאתה יכול, נכון? עכשיו אתה מחכה לתשובה, זה לא משהו שאתה יכול לעשות, אז הכל בסדר, אתה לא צריך להיות ערוד יותר. וזה השינוי המשמעותי שאנחנו עושים פה, כי הלחצים האלה יגיעו בעתיד, אבל עכשיו אנחנו מאפשרים לילד את ה... את האיזון הזה בעצם. עכשיו, מה האימפקטים של זה? אז יש פה שני אימפקטים מאוד משמעותיים. הדבר הראשון זה שהילד יוכל להתמקד בהתפתחות האישית שלו. עכשיו, ביולוגית, הורמונים של הסטרס פשוט פוגעים בהתפתחות שלנו. אנחנו רוצים ליצור איזשהו רוגע סביבנו. אנחנו רוצים ליצור לילד סביבה נעימה, לחיות בה, להרגיש בנוח, לבוא ולספר להורים שלו במידה וקרה משהו, ולא להרגיש כל הזמן טרוד ולחוץ, ושהוא לא מוכן להתמקד בדברים אחרים. אנחנו רוצים שיתמקד גם בהנאה, שזה מוביל אותי לאימפקט השני. בנקודה שבה אנחנו מגיעים פה בטיעון הזה, אז זה יגרום פשוט לפספוס של חוויות מסוימות. הילד לא יענה באותו רגע. למשל, במקום לשחק עם חברים, הוא רק יישב בבית ויחכה וירפרש את עמודה לבדוק את הציון שלו, למשל. אני מדברת עכשיו כאילו בתור ילדה או משהו, אבל נאמינו ש... אוקיי. אבל אינטראקציות חברתיות, לימודים מהסביבה, זה דברים שמאוד חשובים לנו. ומכל הסיבות האלה, אנחנו מאוד מאוד שמחים לגדל את ילדינו בהקונה מטאטה. אני מודה לדברת, ושמחתי כל הישר פה של האופוזיציה. שלום. מאמין שרואים אותי ושומעים אותי, כן? אז נתחיל בעוד 3, 2, 1. אנחנו מסכימים שהאינטרס של ההורה הוא האושר של הילד, ואנחנו חושבים שהפילוסופיה הזו לא באמת מובילה ליותר אושר עבור הילד.
ממשלה מלמדת אדישות לסבל מסביבי ולנזק שנגרם לכדור הארץ ולאנשים. הם מלמדים אפתיות. הבעיה היא שאני לא באמת יכול לשכוח ולהתעלם מהדברים האלה, ואם אני מנסה, אני סובל מדיסוננס קוגניטיבי. עכשיו, אנחנו חושבים מעבר לכך שטוב לילדינו להיות מחונכים באופן מוסרי ובאופן שנתפס חברתי כמוסרי, מבחינת האושר שזה יסב להם במהלך חייהם. בואו ניתן שני ריבטלים חיצוניים לקייס של מם אחד. מה מתארת ילדים כסובלים מלחצים נפשיים נוראיים שאין את הפילוסופיה הזו? הבעיה היא שאנחנו רואים אוכלוסיות עצומות באוכלוסייה שאינן מחונכות לפי קורונה הזה, ואנחנו לא חושבים שהנזק שהם מתארים הוא סביר. מה שכן, אנחנו גם חושבים שיש נזק נגדי מקביל אם מנסים למנוע מהילד להרגיש את הלחץ הזה, כי זה לחץ טבעי שאנשים מרגישים לקראת קבלה של ציון שהוא משמעותי עבורם, כי חברים שלו מרגישים את הלחץ הזה, וכי התסכול הזה עוזר לו לתהליך הלימודי שלו, אם הוא מגלה שהלחץ שלו היה מוצדק, והוא היה צריך ללמוד יותר טוב, אז המסר הזה נתפס עמוק יותר מאשר הוא אומר, כן, הכל היה בסדר, לא יודע, לא חשבתי כל כך על המבחן בשבוע מאז שעשינו אותו, אתה יודע, נחשב על המבחן יום לפני, עושה אותו ככה פותר והלאה. סבבה, ריבת אל שני, מאיה טוענת שנגרמים מהלחצים ושזה פוגע באנשים. אנחנו מסכימים שכשאכפת לאנשים ממטרות רחבות, מסוגיות שהם לא יכולים להכריע אותן בעצמהם, זה יוצר אצלם לחץ. אבל אפשר לפתור את הלחץ, זה דרך אורח חיים שפועל לפי האמונות המוסריות האלה של אחריות קולקטיבית. וגם בעולם שלהם הלחץ הזה עדיין קיים. כי הבעיות עדיין קיימות מסביבנו, כי לחברים שלנו עדיין אכפת, כי אנחנו נתפסים כלא בסדר אם אנחנו מתעלמים מהאחריות הקולקטיבית הזו, וכי אצלם אין לנו את הפורקן הזה. וזה יהיה הקייס שאני אסביר לכם. נדבר על איך שהעולם שמסביבי נע קדימה לכיוון של אחריות, אני אסביר למה זה חינוך בעייתי לילדים. באופן רחב יותר, אני אסביר למה ספציפית שאני פועל מוסרית אקטיבית, אני מרגיש טוב, אני אסביר למה אי אפשר להדחיק את זה, כי הדחקה לא באמת עובדת, ובסוף הכל חוזר אלינו. סבבה. העולם מסביבי נע קדימה לכיוון של אחריות. הנאום של בוריס ג'ונסון לפני כמה ימים, אחד הנאומים הכי חשובים בעולם דובר האנגלית בשנים האחרונות, אמר שאנושות בגיל ההתבגרות שלה, בשלב שבו יכולה לעשות לעצמה נזק נוראי, כמו לחטוף מחלת מין או להתנגש במכונית, ושהיא חייבת לקחת אחריות. באנגליה הלקיחת אחריות הזו כבר קורית, הלקיחת אחריות הקולקטיבית, רואים את זה בעשרות חוקים שבוריס ג'ונסון למשל העביר, אנחנו רואים את זה מתפשט למדינות נוספות באירופה, ואת הניסיון של הגרין ניו דיל בארצות הברית. שכל מה שהם אומרים זה, תוותרו על הלוקשריז האישיים שלכם, תוותרו על ההמבורגר שלכם, תוותרו על המנוע דיזל שלכם, תוותרו על דברים שאתם לא באמת צריכים בשביל שנציל את האנושות לנו ולעתיד שלנו. עכשיו, אם אני באמת רואה מסביבי את הבעיות האלה, את זיהום האוויר, את האסונות אקלים, אז אני אסבול מרגשות האשם. וגם אם מדובר בבעיות חברתיות אחרות, קשה לי להתעלם מההומלסים שמסביב ברחוב, כי אני אומר, מה אני באמת יכול לעשות? קשה לי לדעת, לחשוב על ניצול הילדים במפעלים שיוצרים את הבגדים שאני קונה בחנויות הכי זולות, בין של הפאסט פאשן, או אתרים כמו שיין באינטרנט שאנשים מזמינים להם. וכיום אנחנו לא יכולים שלא להיחשף לאמיתות האלה. דור המילניאלס ודור הזד מחוברים לסושיאל מדיה ולחדשות ולרשתות החברתיות. באמת לה. מודעים ויש פעילויות ופה באנגליה למשל, שוב ממש יפה פה, יש שלטים בכל מקום נגד גזענות, נגד סחר לבני אדם, נגד הכוח של חברות ענק או השפעה של סין או אלימות במשפחה, שלטים שאומרים אתם לא לבד ונותנים את המספרים שאפשר לחייג להם ומשרישים תודעה חברתית של אחריות קולקטיבית. עכשיו, כשאני פועל מוסרית אקטיבית לפי הדברים האלה שאני לומד, אני מרגיש טוב. כשאני ממחזר, במקום לזרוק לפח, במקום להרגיש רגש אשם, אני מרגיש חיזוק חיובי, כי אני פועל לפי סט הערכים שלי, לפי סט הערכים שאני רואה מסביבי. כשאני משתתף במחאה, שאומרת בואו נציל את העולם לדורות העתיד. כשאני הולך להצביע בבחירות, ולא משנה לאיזה צד אני מצביע, כי אני יודע שאני משתתף במערכת דמוקרטית, ואני מביע את עצמי, אפילו שאני לא באמת משפיע, אפילו שבהקונה מטאטה עדיף לנצל את היום הזה, ללכת לחוף הים. עכשיו, אני רואה את עצמי, כשאני פועל, כממשיך דרכם של אנשים לאורך כל ההיסטוריה שפעלו לשינוי חיובי, של תנועות לדמוקרטיה, לשוויון, לעצמאות מקולוניאליזם, לתנועות לזכויות אדם וזכויות נישואים, עד היום למחאות של ה-Black Lives Matter, של המיטו של השנים האחרונות,
רואים את זה כאיזושהי המשכיות של המעשייה המוסרית טובה. לפני שאני ממשיך, אני אשמח לקחת POI. כן, שימו לב שאייל לא מסביר לנו את הקישור בין חוסר אחריות ללמוד למבחן לבין להירגע אחרי שתדע שעשית הכל. אבל איכות הסביבה שאייל כן מדבר עליה היא לא נכונה, כי באיזשהו אופן יש לך יכולת להפסיק לאכול בשר, אבל כשאתה תגדל, הלחצים האלה יגיעו בכל מקרה מהסביבה שלך, ושם זה החלק שבו אתה תנסה לפעול יותר. אני מצטער, עם כמה שזה היה ארוך, אני לא הצלחתי להבין, אני מניח שטל תיתן תשובה יותר טובה לזה, וזה בעיה שלנו. אוקיי, זה חינוך בעייתי לילדים. למה? בכמה דרכים. קודם כל, כי יש לנו מקומות גבול, שבהם לא ברור אם אנחנו באמת יכולים להשפיע או לא. למשל, הבוס שלי, כשהוא נותן החלטה שאני לא אוהב, האם אני יכול להשפיע על זה, האם אני יכול במערכת יחסים, כן? עם חבר שלי או חברה שלי אומרים לי, זה מה שאנחנו עכשיו דורשים. בקבוצות חברתיות שמפעילות עליי לחץ. אם זה תנאים פיזיים שלי, אם אין תאורת רחוב בשכונה שלי, אם נשים לא מרגישות בטוחות בלילה, עדיף לומר, אקונה מטאטה ואין לי מה לעשות, או שעדיף לנסות לעשות פוסט בעירייה בפייסבוק, לפנות לעמותות, לראות אם יש מישהו שקשור, לכתוב לח"כים, בסופו של דבר, ככה השינוי קורה, ואנחנו יודעים שככה השינוי קורה, ואנחנו רואים את זה מסביבנו. אנחנו לא יכולים להדחיק את זה, כי זה החדשות שמקיפות אותנו מכל כיוון, זה הנושאים שהכי מעניינים את רוב האנשים מסביבנו, כי האנשים בדור שלנו, רוב עצום מהם, דואגים מהדברים האלה ומפמפמים לנו את זה, הסכנות, החשיבות של, עשייה מהירה, כי דאגה זה מנגנון מסרדותי, כי זה מחובר לדנ"א שלי לדאוג, ואם אני מנסה להדחיק משהו, כל מה שקורה, מה שזה עושה זה שכל פעם שאני נזכר בו, אני רק רוצה להחזיר אותו. אני לא יכול להדחיק אותו, ומספיק, וכל דבר קטן עושה לי טריגר אליו. זה כמו לומר לכם לא לחשוב על פיל ורוד, רק שאתם מנסים קונסיסטנטית לא לחשוב על הפיל הוורוד הזה, והפיל הוורוד הזה זה כל הסבל של אנשים מסביבכם והסכנה של האנושות. בגלל שאנשים לא מסוגלים לחיות ככה, בגלל שהם יהיו שמחים יותר אם הם לא ינסו לחיות ככה, בבקשה, לכו עם מופ אחד. אוקיי, אני מודה לדובר ואני שמח לקרוא לסגן ראש ממשלה. שומעים אותי? נתחיל בעוד 3, 2, 1. במם אחת אנחנו אומרים משהו מאוד פשוט. יש רוח רעה שצדה את כל האנשים שחיים בעולם. הרוח הזאת היא הדברים שאין לנו השפעה עליהם. הדברים והמאבקים שהם הפסדים מלכתחילה, הדברים שאנחנו לא יכולים לשנות. אלה הדברים שכמו שמאיה אומרת לך, שאלה הדברים שבעצם הורסים לנו את החיים שלנו, בגלל שאלה הדברים שרוטפים אותנו, אלה הדברים שגורמים לנו לאובלנות, ואלה הדברים שגורמים לנו להתמקד בדברים שאנחנו לא יכולים להשפיע עליהם, ולהטיב את המצב שלנו, ובמקום להשפיע, להתמקד על הדברים שאנחנו כן יכולים להשפיע עליהם. אני הולך לעשות כמה דברים. קודם כל, אני הולך, כאילו בחומר הפוזיטיבי, אני הולך להסביר לכם איך זה ישפיע על מבוגרים, ולמה החיים גם של אנשים מבוגרים היא יותר טובה בצד שלנו של הבית. לפני זה, כמה נקודות הבאתם. קודם כל, אומרים לנו, תשמעו, יש אוכלוסיות שלא מכונחות ככה והן סבבה, זה כאילו בריבת אל הקייס שלנו, ושימו לב, אגב, זה הריבת אל היחיד שקיבלנו לכל הקייס, כן? שימו לב שזה מאוד משמעותי, בגלל שזה אומר שהם מקבלים את זה, שהמנגנון שלנו של החינוך יעבוד, זה קונצשן מטורף מהצד שלהם, אנחנו מקווים מאוד שטל לא תבוא ותסתור וגם לא בית שני. אז אומרים לנו, יש אוכלוסיות שלא מכונחות ככה והן סבבה. א', אין לנו מושג על איזה אוכלוסיות מדובר, אין לנו מושג מה זה הסבבה שהם חיים בו, אין לנו שום ניתוח או דוגמה שם. שתיים, הילד כאילו הוא כן ילמד למבחן, כי מנסים להגיד לנו, אבל אם הוא לא ידאג הוא לא ילמד, אז הוא כן ילמד למבחן, כי יש הבדלה, בדיוק כמו שמאי אומרת לכם ב-POI, בין שתי נקודות זמן. נקודת זמן הראשונה היא הנקודה שבה הוא כן ילמד למבחן, בגלל שהוא כן יכול להשפיע על תוצאת המבחן, זאת הנקודה שהיא לפני המבחן. אנחנו מדברים על הנקודה שהיא אחרי המבחן, אחרי שהוא יצא מהחדר, אחרי שהוא הגיש את הטופס, הנקודה שבה לא משנה כמה הוא ילמד, הוא לא יכול להשפיע על התוצאה של המבחן. זה בדיוק הזמן שקורה, ולכן כל הטיעון של העצלנות ילדים ודברים כאלה, זה פשוט לא קורה. אחרי זה אומרים לנו, תשמעו, אבל יש דברים בסביבה שלי שאני פחות, שאני לפחות לא יכול לפספס, כן, הומלסים ושינוי אקלים ודברים כאלה.
קודם כל, שימו לב, אלה דברים שאנחנו לא יכולים לשנות. גם אנחנו לא יכולים לפספס, אנחנו לא יכולים לשנות. אז ממש לא ברור לי כאילו מה ה-drop in the ocean של התרומה שלי לעולם תהיה. שתיים, אפילו אם הטיעון שלהם נכון, שימו לב שעדיין הצד שלנו טוב יותר. למה? כי אתה עדיין יכול לקבל את כל המאבקים שאייל רוצה, של שוויון, של הגינות, של climate change והדברים האלה, גם בצד שלנו של הבית. למה? כי ללמד אותך ערכים שלמשל זכויות אדם זה טוב, שוויון זה טוב, לא צריך לזהם את הסביבה, זה לא mutually exclusive עם זה שאתה צריך להטריד אותך, להטריד את עצמך בכל שנייה, גיא תפסיק עם הפרצופים, בכל שנייה בחיים שלך, בדברים האלה, ועם זה שאתה לא יכול לשנות אותם, ועם זה שהעולם הוא חלה של מקום. אתה עדיין יכול להצביע אנשים שמגנים על זכויות אדם, אתה עדיין יכול למחזר, רק ממקום של ערכים, לא מקום של דאגה, ולכן אתה מקבל את כל התרונות שלהם, גם בצד שלנו של הבית. אחרי זה אומרים לנו, אוקיי, ב-POI של טל, אבל מה יקרה כשהילד יגדל, הוא יבין פתאום שיש יותר דברים שהוא יכול להתמודד איתם, ואז אייל גם מדבר איתנו על התחום האפור. אז שימו לב, זאת פילוסופיה רובסטית בצד שלנו של הבית. זה כמו להגיד לילד, תעשה מה שאתה יכול, תעשה את הכי טוב שאתה יכול, נכון? זה בדיוק זה. בכל ככל שאתה גדל, יש יותר דברים שאתה יכול לעשות, ולכן יש פשוט יותר דברים שאתה עושה. זה אותו דבר גם בצד שלנו. אנחנו אומרים לך, אל תדאג מכל הדברים שאתה לא יכול לשנות. ברגע שאתה יכול לעבוד ואתה יכול לשנות את המצב הסוציו-אקונומי של המשפחה שלך, go for it. כשאתה בן 6 או 7, אתה לא יכול לעשות את זה. זה בדיוק אותו ההיגיון אצלנו, ולכן אנחנו חושבים שיהיה כזה, לא יודע, מכה כשהוא נהפך בן 18, הוא לא מבין, כאילו, מאיפה תרמו כל הקשיים האלה. אוקיי, אז איך זה באמת ישפיע על מבוגרים? קודם כל, אנחנו חושבים שבהינתן ששני הבתים של הדיבייט הזה קיבלו שהדבר הזה יתקבל כשהוא ילד, אנחנו חושבים שסביר מאוד שהוא יתחנך על זה בכל הילדות שלו. למה הדבר הזה מאוד מאוד חשוב? כי הגיל הזה של הילדות הוא בעצם הגיל שבו אנחנו אוספים את כל הערכים שלנו, אנחנו בעצם אוספים את מי שאנחנו כבני אדם ואת הפילוסופיה שלנו ואת הגישה שלנו לחיים. חוץ מהסיבה הזאת, שימו לב שזה גם איתי המון המון שנים. למה זה מאוד מאוד חשוב? כי זה אומר שסביל להניח שאותה פילוסופיה תשתרש איתי גם בחיים שלי כמבוגר. שימו לב שהעובדה שזה בעצם המנגנון הטבעי שלי היא גם מאוד חשובה בדיבייט הזה. למה היא מאוד חשובה? כי כשאנחנו ניגשים להתמודד עם צרה, אנחנו לא עכשיו מתחילים לחשוב על פילוסופיות חדשות איך כאילו לבחון את המצב הזה. אנחנו בדיפולט שלנו הולכים למצב שהוא הכי טבעי לנו, המצב שאנחנו הכי רגילים לו, ולכן אנחנו חושבים שזה מאוד מאוד מקל. למה זה אנחנו חושבים שזה מאוד מאוד מקל וזה משמעותי? אנחנו חושבים שמצד אחד זה ממש ממש מוריד את רמת הלחץ והסטרס שאנשים חיים בהם, נכון? אז אנשים לא צריכים כל הזמן להיות מוטרדים מאיזה מחנה גנטית יש להם, כן או לא, כי הם פשוט אין להם שום השפעה על הדבר הזה. אבל הם כן למשל פחות יאשנו, כי הם יודעים שיש להם פחות סיכוי לחלות, ולכן זה דבר שיש להם עליו השפעה. אוקיי. מה הדבר הזה אומר? זה אומר שבצד שלנו של הבית, לאנשים יש פחות רגשות שליליים. לפני שאני ממשיך להסביר לכם למה בצד שלנו של הבית תקבלו גם יותר רגשות חיוביים למבוגרים, אני אשמח לשמוע את בית שני. אני מבין שלהורים שלכם יש כוונה טובה ושלהורים שלנו רוצים שהילדים שלהם יסבלו אחרי מבחנים. אבל מה שחשוב זה לא מה שההורים עצמם רוצים שיהיה, מה שחשוב זה מה שקורה. כל. קודם כל, שים לב שאייל כבר כאילו בנה את כל הקייס שלו בהנחה שאנחנו באמת מקבלים את זה, הוא רק אומר שכאילו לא צריך לעשות את זה. שנית, אנחנו חושבים שלילדים יש, להורים יש כוח עצום להשפיע על תפיסת חיים של הילדים שלהם. הם גורמים להאמין בדת, הם גורמים להאמין שהם יכולים לעשות הכל ושהם מוצלחים בטירוף, ממש יש להם את היכולת לעשות את זה. שתיים, למה תקבלו יותר גם רגשות פוזיטיביים טובים יותר בצד שלנו של הבית? כי אנחנו חושבים שכשאתה מוטרד, כל הזמן, כמו שקורה בצד שלהם של הבית, במאבקים שאתה לא יכול לשנות, זה לוקח ממך המון המון משאבים. על מה אנחנו מדברים? שני דברים ספציפיים. קודם כל, אנחנו מדברים על הדאגה המנטלית, נכון? הדבר הזה שכל הזמן מטריד את דעתך, העובדה הזאת שאתה כל הזמן לא פנוי לעשות עוד דברים מבחינה רגשית, זה מאוד מאוד משפיע עליך ומעוניע ממך לעשות דברים אחרים. שנית, המון פעמים, כמו שאנחנו יוצאים מדיבייט ואנחנו ממש מודאגים מהמקום שלנו, אנחנו ממש כבר יושבים ומדברים על מה היה בדיבייט וסולפים על אחר הזה זמן, נכון? בזמן הזה יש לזה עלות אלטרנטיבית. מה העלות האלטרנטיבית הזאת? ברגע שבצד שלנו של הבית, אנשים לא מודאגים מדברים שהם לא יכולים לשנות, אנחנו חושבים שיותר סביר שהם יהיו יותר מודאגים וישקיעו יותר זמן ומשאבים בדברים שהם כן יכולים לשנות, כי הם יודעים שהם לא יכולים למצוא ערך בכל הדברים האחרים, כמו, לא יודע, לשחרר את כל מדינות העולם ודברים כאלה ולגמור את ה-climate change, אבל הם כן יכולים למצוא משמעות בדברים אחרים שהם כן יכולים לשנות. העובדה שהם הולכים ומשקיעים יותר זמן
משאבים ויותר אנרגיות בדברים שהם כן יכולים לשנות, אומרת שבסבירות יותר גבוהה הם באמת יצליחו יותר בדברים האלה. העובדה שהם באמת יצליחו יותר תביא אותם ליותר עושר כאנשים יותר מוצלחים בצד שלנו של הבית. בסופו של יום אנחנו מראים לכם שאנשים לא רק יהיו פחות עצובים ופחות רגשות נגטיביות, אלא הם יותר רגשות פוזיטיביות וצמחים. מכל הסיבות האלה תלכו. אני לימוד על דובר ואני שמח לקרוא לכאן יושב ראש האופוזיציה. אתה יודע, סאונד, האודיו, הכל בסדר? אוקיי. טוב. אני מתחילה בעוד 3, 2, 1 ו... הרבה מה לעשות. א', מלא ריבטל, ב', להסביר למה זה לא טוב ספציפית בתור חינוך הורי ואיך זה משפיע לרעה על קשר בין הורים וילדים, ג', להסביר איך זה פוגע בסיכוי ההצלחה של הילדים האלה במרוץ הקפיטליסטי בעתיד. טוב, נתחיל בריבטלים. אנחנו שומעים במם אחת, יש דברים שאי אפשר לשנות, למשל דברים כלכליים, צרות של הבית, או מבחן מחכים לתוצאה, עדיף שילד פשוט לא יחשוב על זה ואז הוא יהיה מאושר. אנחנו מסכימים שיש דברים שקשה לשנות. השאלה היא איך עדיף שההורה יגיב כלפי הילד שלו. כי לילד יש את הדאגה, כן? יש ילדים שבאופן טבעי לא לחוצים לגבי תוצאות של מבחנים, אבל יש ילדים שכן. חושב שכשההורה אומר להם, פשוט אני אדאג מזה, הוא אומר לו, תדחיק, זו בעיה שלך. יש דברים אחרים שאפשר לומר, לעזור לילד לאבד את הדאגה ופשוט לחיות איתה. א', הוא יכול לומר לו, תחשוב על התשובות, בוא נחשוב כמה סביר שקיבלת, כמו שעושים אחרי דיבייט, מנסים לשפוט מה קרה. להרבה זה דווקא מה שנותן רוגע, ולא המנגנון של ההדחקה. בית, אפשר לדבר על המשמעות של המבחן הזה, לדבר על ידי עם מבחן זה חשוב, למה אתה דואג מהדבר הזה? אם זה מטריד אותו, אפשר לדבר ולהתגייס לסיטואציה, חושבים שזה משהו שאנחנו מאבדים בצד ממשלה, לא פשוט אומרים, אל תדע כי אתה לא יכול לשנות את זה ולא מדברים ומאבדים את הדברים שמפריעים. אנחנו חושבים שגימל, אם הילד מאוד לחוץ, למשל למגיע מבחן, אפשר ליצור קשר עם המורה, ולנסות להבין למה הוא מרגיש ככה, זה לא תקווה טיפוסית, אולי משהו שמטריד אותו. אנחנו חושבים שהרבה עם ההורים יפספסו דברים חשובים שקורים בחיים של הילדים שלהם, בגלל הגישה הזו של פשוט אל תדע, האפתיות הזאת. חושבים שיש המון מה לעשות. אם זה למשל צרה כלכלית של ההורים, אז ברור שבשני העולמות אף הורה סביר לא יאמר לילד שזו אחריות שלו והוא צריך לצאת לעבוד. אבל בעוד שלום אחד אומרים לילד, פשוט אל תדאג, תדאג מזה, אנחנו בעוד אחד רוצים לומר לילד, אנחנו מבינים שאתה דואג, זו תחושה לגיטימית, גם אנחנו דואגים וזה בסדר, אבל אנחנו מבטיחים לך שאמא ואבא אחראים, אמא ואבא דואגים דברים, ויהיה בסדר, ואנחנו הנה מה שאנחנו עושים כדי לפתור את זה. זה הרבה יותר מנחם פשוט לומר, אל תדאג. אל תדאג, אומר לילד, ההורה כנראה לא באמת מבין כמה זה חשוב לי, ואני לא באמת יכול לדעת אם יהיה טוב או לא טוב. הרבה יותר טוב לבוא ולהיות איתו יחד בתוך הדאגה הזו, זה אומר לו, פחות לחץ. אנחנו מסכימים שיש הרבה נזקים מלחץ. כמו שחושבים שבצד שלנו, שאומרים, לחץ זה לגיטימי, בוא נתמלא איתו ביחד, יש פחות. בצד שלנו יש יותר לחץ וכל האימפקטים שליליים שהם תיארו. עכשיו, לגבי שינוי חברתי. מם אחת אומרים, מה הבעיה? אפשר פשוט לעשות שינוי במקום של ערכים ולא במקום של דאגה. למה? אי אפשר, או הרבה פחות סביר שאפשר. אז א', כשאני לא דואג ממשהו, אני פשוט לא חושב עליו, נכון? כי החיים עסוקים יש שם דברים מיום יום. אם אני לא דואגת משינוי אקלים, או דואגת מסוגיות של מיעוטים, אני לא חושבת על הדברים האלה. ב', החינוך אשכר גורם להבין שאני לא יכולה לשנות דברים, כי זה משהו שאני שומעת כל הזמן. זו שיטת החינוך, אל תדאג אם אתה לא יכול לשנות. לכן סביר שאני לא אמין בעצמי, כי זה נורא קשה לשנות דברים, קשה לי להאמין שאני אצליח לצמצם את שינוי האקלים, או לעזור למצב של חוסים מוחלשות. שימו לב, פנה שזה רלוונטי במיוחד לילדים של מיעוטים ולילדות בנות, שמיעוטים גם ככה מרגישים שאין להם כוח בעולם, שהם לא יצליחו לשנות, שאין להם קול, בנות שמרגישות שלא נותנים להם את אותו המקום בקהל, בסביבה. חושבים שברגע שאתה אומר את זה גם לילדים האלה, הרבה פחות סביר שהם יאבקו למען עצמם, וזה אימפקט נורא והיום שמראה את המצב שלהם אקטיבית. למה זה כזה דבר שלילי? כי אני מאבד יתרונות שמקבלים מהמאבק שאייל מנתר לכם, זה שאני שייכת לקבוצה החברתית, אני אקבלת שייכות והכרה, אני אקבלת תחושה של משמעות מעצם מעשייה, תחושה שאני חשובה בעולם, תחושה ציפוק שאני מצליחה להשיג דברים ולשנות. אם אני גורמת לעירייה לעבור לשימוש באנרגיה חשמלית, אז זה תחושה ציפוק עצומה. אם אני גורמת למורה להכניס קצת היסטוריה שחורה או היסטוריה מזרחית ולדמר על זה בכיתה שיעור, אז בתור ילדה מזרחית זו סיפוק עצומה, פשוט תחושה טובה שאני מקבלת מלהיות אדם אקטיבי. אז אנחנו מנצחים פה א' את טובת הילד, מסבירים לו יותר טוב להיות חלק מהמאבקים חברתיים, ב' מנצחים את הסבירות שתהיה מאבקים חברתיים מלכתחילה, שזה אימפקט סופר חשוב שאשכרה מוכיח האם העולם ילך לכיוון חיובי או לא, גם מסבירים למה זה חשוב למיעוטים ולנשים. עכשיו, אני רוצה להיכנס
לנקודה פוזיטיבית נוספת, הרחבה חלשה, למה זה לא טוב פשוט לקשר בין ההורים לבין הילדים לומר את הדבר הזה. א', זה שם את האחריות על הילד ולא על ההורים. אם אני ילדה ואני באה להורים שלי ואומרת, אמא ואבא, אני דואגת משהו ועונים לי, הקונה מטאטה, את לא יכולה אל תדאגי, אז אני חושבת, אה, זה הבעיה שלי. הפתרון של הבעיה שלי היא שאני פשוט לא אדאג, ואם אני בתור ילדה, פשוט לא מסוגלת לדאוג. ילדים לא מסוגלים לצליח את הדברים בצד, כי הם חיים ברגע, כי הם חיים מעט מעט שנים, מעט מעט זמן הם נמצאים כדור הארץ, אז כל דבר נראה להם גדול ודרמטי ומעסיק אותם. בית, אני, לכן זה השפעה רעה על הילד. בית השני זה הפתרון הקל מבחינתי כהורה, וסביר שההורים אמרו, זה ילדים שם הרבה יותר מדי. למה? כי ההורה לא חושב שהבית שלהם ילד חצי, כי הבית של ילדים. התחושה שנותנת שהילד מקבל את חושב אדישות ואפתיות מצד ההורה כלפיו, ולא נלחם מספיק כדי לאבד לכם למענו. ג' זה לוקח הזדמנות לחוויה משמעותית של עשייה משותפת. אם אני באה להורים שלי ואני אומרת להם, משבר אקלים, הטריד אותי ואני ושנת לי לזה בא אליו, וההורה אומר לי, אוקיי, בואי נלך להפגנה מול העירייה ביום שישי, בואי נעשה את זה ביחד כדי שנוכל לשפר את העולם. או אם אני אומרת לאמא שלי, אמא, אני מוטרדת מזה שיש ילדה שלא רוצה להיות חברה שלי, והיא אומרת, אל תדאגי, יהיו לחברות אחרות, אז אני מאבד את ההזדמנות ללכת לאמא, לילדה הזאת, שהאמא תעזור לי ותדריך אותי איך כן להצליח להיות חברה שלה, או איך כן להצליח להיאבק ולהשיג דברים חשובים, כמו להשפיע על העירייה ולגרום לנוציא מכתב או משהו שבתור ילדה סבור משמעותי לי, וזה גם פוגע בקשר בין ההורים לילדים. עכשיו, מעבר לכל הדברים של הפגיעה בקשר, אני חושב שגם זה פוגע בסיכוי הצלחה של הילדים האלה בעתיד. למה? התפקיד של ההורים זה לעזור לילדים להצליח בעולם. גם אם הילד שלי יהיה יותר שמח משחק משחקי מחשב ולאכול גלידה כל היום, אני בכל זאת תקש שילמד למטיקה וישטוף כלים, כי זה בונה אותו לעתיד. חושבת שהמנגנון הטבעי של הדאגה והעידוד ללעשות דברים על בסיסו, או זה מוביל אותי להתנסות ולפעולה. אם הילדה שלי אומרת לי, יש מורה שלא נתן לי לדבר, יש ילדים שמציקים, בית הספר שם שלא בסדר. אם אני אומרת לה, את לא יכולה לשנות את זה, זה מרגיל את הילדה שהיא פסיבית בעולם ושאין לה כוח. למעשה, אם אני אומרת לה, את צריכה להיאבק, לכתוב מכתב, ללכת למנהל, לדבר עם הילדים האלה, אז הילדה מתנסה הרבה הרבה בלשנות את המצב שלה. למה זה חשוב לסביב ומורות זה קפיטליסטי, אבל לפני זה הרחבה חצי שני, כדי שתהיו הוגנים? הרחבה. אם אתה מוצא משמעות במאבקים שאתם רוצים, וזה משהו שמעניין אתכם, ויש לך דרב לעשות את זה, סביר שתעשה את זה, ותקבלו את כל היתרונות שבצד שלכם, גם אם אתה לא מקריח מהדעת. אוקיי, תודה. אני חושבת שאתה מוצא משמעות הרבה, כשהיא מגיעה מתוך הדאגה, כשהיא מגיעה מתוך, בהתחלה, תחושה שבוערת בי, שמשהו מפריע, ואני רוצה לפעול על בסיסה, והמשמעות מגיעה יותר מוכר. שים לב שכל הניתוחים של המשמעות הגיעו מתוך העשייה של המאבק, נכון? ההשתחות לקבוצה, ההצלחה, הסיפוק. אני לא מקבל את המשמעות אם אין לי את הדאגה, הדאגה קודמת לוגית. אוקיי, אז למה במורות הקפיטיסטי זה סופר חשוב? כי יש ילדים שההורים שלהם כן חינכו אותם להיאבק, אוקיי? זה לא מה של כל הורים. יש ילדים שההורים שלהם אמרו להם, כשמישהו אומר לך לא, תילחם. כשהדלת נראית חסומה, תמצא חלון. לעומת את ההורים שלי אמרו לי שהדלת חסומה, אולי עדיף להישאר בחוץ. במורות הקפיטיסטי סביר שאני אפסיד לילד הזה. אולי הלחץ החיצוני לא יגרום לי לשבת בבית רגל על רגל, אבל הוא לא יהיה מספיק יגרום לי לבוא ולהיאבק, כן להילחם בבוס שלי אם הוא לא מתייחס אליי יותר טוב. אם אני חושבת שמשהו לא בסדר בעולם, אז לכתוב מכתב הולכת לדרגה אחת גבוהה יותר בחברה. אם יש איזשהו בת זוג שאני רוצה, והיא אומרת לי לא, אז אני אולי אפנה אליה עוד פעם. לעומת זאת, אם אני אמרו לי שלא, כולם יודעת, אז אני פשוט לא יהיה איתה אף פעם, לא אאבק על הקידום בעבודה, ואני אפסיד למי שתמיד מוכן להיאבק, להיות חצוף, כן להצליח בעולם. בגלל כל הסיבות האלה שתן לכם, בגלל שזה א' פוגע בילד ומוביל אותו ליותר לחצים, יוצא אותו דיסוננס קוגניטיבי, בין הלחץ שהוא פשוט לא מסוגל להדחיק, לחץ שהוא חווה, ב' כי זה פוגע בקשר בין ההורים וילדים, ג' כי העולם גרוע יותר והילד פחות הצליח בו, אנחנו חיים בעולם קפיטליסטי, וכל הסיבות האלה לא פחת. אני מודה לדוברת, ושמחתי פה למרחיב הממשלה. שומעים אותי? קול. אנחנו מתחילים, לא, אנחנו. אני מתחיל בעוד 3, 2, 1. אנחנו בגדול עומדים לעשות קונקרטיזציה לכל אחד, כאילו לממשלות שלנו, ובטח לסביר איך אנחנו עומדים לקרות. לפני זה, שני ריבטלים. אחד, אופוזיציות אומרים לנו שההורי יגיד, אל תדאג ולא יבדוק מה הבעיות של הילד. אנחנו רוצים להגיד על זה שאני אוהב את הילד, ואנחנו פשוט חושבים שזה לא סביר. אני אדבר איתו על מה הוא מרגיש, ואז אני אתן לו כלים שלא לדאוג, כמו, בוא נתעסק במשהו אחר, בוא נזכר בדברים שאתה טוב בהם, בזיכרונות שאתה רוצה, בזיכרונות טובים, לעזור לו להתעסק בדברים אחרים. יש מלא, כאילו, דברים אחרים שזה לא, אל תדאג, וכאילו זה כל החינוך שאנחנו נותנים לו. בית, בקשר למאבקים החברתיים, שנותנים לי תחושה טובה,
עוד המון דברים אחרים יכולים לתת לי תחושה טובה, למה דווקא כאילו מאבקים חברתיים זה טוב, למה כאילו לא, סרט, סדרות, לצאת עם חברים, whatever. בואו ניכנס לנקודה, לפני זה מהר פריימינג על כאילו איך החינוך הזה בעצם עובד. אז כשהילד דואג, כשמשהו מציק לו, כשהוא פוחד ממשהו, אז ההורה יבוא והנחיל את ואז ינחיל את החינוך בילד. אז באה כל שיטת החינוך. אני לומד מדברים אנחנו רוצים להגיד שההורים יחנכו את הילדים, ללמוד מדברים שגורמים לו הרבה מאוד סבל, אבל לא לדאוג, כאילו, ולא לדאוג מזה. אנחנו לא אומרים לו, לא, אל תדאג בכלל, ולדאוג זה הדבר הכי נורא בעולם, אנחנו רוצים שהוא ידע להתמודד עם דברים שגורמים לו סבל לאורך זמן, ושהוא ידע כאילו לשנות את זה. עכשיו, בואו נעשה שוב קונקרטיזציה, אנחנו מתחילים בקונקרטיזציה כשהילד קטן. ילדים הם בגיל שבו אין להם כל כך יכולת להבין פרופורציות של בעיות, או לנתח בעיות מורכבות, או אנחנו חושבים שהם גם יכולים לפחד ממלא דברים, מלחמות, שינוי אקלים, ידה ידה. עכשיו אנחנו בחדר הזה ממש נתנו לכם הרבה מאוד בעיות של ילדים שיש להם בטווח ארוך, דיבייט, עבודה, מלא דברים כאלה, שכאילו לא מאוד ברור לנו למה הם רלוונטיים לילדים. אנחנו מתעלמים מ-18 שנים של ילדים שבהם יכול להיות להם מלא בעיות חרדתיות שונות. המלכה של הכיתה לא אוהבת אותי, התחממות גלובלית, הגיע מורה שאני לא אוהב, האם יצחקו אולי על המראה שלי, האם אני מספיק מגניב בבית ספר, עוד מלא לחצים חברתיים שיש לילדים מגיל צעיר שפשוט לא כל כך תלויים בהם. כל אלה רצים בראש של הילד, ויכול להיות שסתם, הוא כל הזמן דואג אם יצחקו להם, הוא כל הזמן דואג אם הוא מספיק טוב בשכבה, האם הוא מספיק מקובל, האם אנשים צוחקים עליו מאחורי גב, אולי הוא יתחיל לשים לב לכל הערה שישים לו, דברים שבאמת יכולים להוביל לסבל של הילד, ואולי לחרדה חברתית שתישאר איתו לכל החיים. מה אנחנו פה, ואיך כאילו אנחנו נכנסים פה, אם אני מחונך מגיל אפס, להתמודד עם הבעיות של הסבל הארוך טווח הזה, אז אנחנו מורידים את הסיכוי שילדים ייכנסו לחרדה חברתית שתהיה להם בכל החיים, אנחנו מורידים את הסיכוי שהם יסבלו, אנחנו מורידים את, כאילו אנחנו רוצים שפשוט ילדים יהיה להם את המנגנון לא להיות בסבל ארוך טווח. עכשיו, בואו שנייה נעבור למה קורה בעתיד. עכשיו, אנחנו רוצים להגיד שאנחנו, בעתיד שלנו, יש לנו הרבה מאוד סיטואציות מלחיצות. יש לנו רעיונות עבודה, הצעה לזוגיות ונישואים, סתם נהיגה בכביש, מלא דברים שבאמת אנחנו לא יודעים מה הולך להיות הסוף שלהם, ואנחנו לא יודעים איך עומדים ללכת. אנשים כיום מאוד בלחץ מסיטואציות האלה, כאילו, לדוגמה בעבודה, אני נתח הרבה לפי זה, האם יביאו אנשים שאני מתחבר אליהם, האם יאהבו אותי בעבודה, האם אני אתקבל, האם יקבלו ערבי בעבודה, האם מישהי תאהב אותי כאישה, האם מישהו יצחק עליי שאני עובד ניקיון, שאני בא כאילו, לרעיון למשרת הייטק, האם, כאילו, פתאום ישאלו אותי שאלה שאני לא יודע ברעיון, מלא מלא דברים שיש לנו כאילו חרדות מהם בגיל המבוגר, אם אנחנו רוצים שנייה שאלה אחת שהיא כאילו לא עבודה, האם החברה שלי תגיד, כאילו האם הזאת שאני אוהב אותה תגיד לי כן, לא עבודה, לא יודע, האם מישהו כאילו ייכנס בזמן שאני נוהג. מה החשש שזה גורם? אנחנו שוב עומדים כאילו לנתח את זה דרך עבודה, אבל אתם יכולים להבין ניתוחים רלוונטיים לכל שאר הבעיות שיש לנו בגיל מבוגר. אני אולי גם יותר ברעיון עבודה, אני אמנע אולי מלעשות דברים שמפחידים אותי, אני אהיה ממש בלחץ לקראת מבחנים או רעיונות, כי אני אפחד שאני לא אעבור. כל אלה מתורגמים לפחות הצלחה אצל הבן אדם, כי במקום להתכונן ולהיות מסודר או רגוע, אני מריץ סיטואציות בראש שלי, וזה מסיט אותי מהמטרה, ואז אני לא בהכרח אשיג את הדברים שאני רוצה. אם אני כאילו כל הזמן בסטרס הזה ובסבל הזה, ואז אני באמת נדחה, מה הולך לקרות? אז א', כל החששות שלי התגשמו, אני מרגיש נורא כי ממש רציתי את הדבר, ועכשיו אין לי אותו. אנחנו חושבים שזה כנראה יפגע לי בביטחון עצמי, כי ממש רציתי את הדבר, בסוף לא קיבלתי אותו, כנראה אני לא טוב מספיק. ואז ואז אני מבין שנכשלתי, אני אגיע לרעיון עבודה הבא, אני שוב אבין שוב יהיה לי את כל החששות האלה, בגלל ששום דבר לא עוצר את הסייקל הזה, ויכול להיות שזה שוב יפריע לי מלהתרכז בלנסות לעבור את הרעיון עבודה הזה, ואני שוב אקשל, וכו, אנחנו פשוט יכולים להיכנס פה לסיטואציה, יש לי פשוט מלא סבל בגיל של מבוגרים, שאנחנו לא כל כך מבינים איך מתמודדים איתם. כן, לפני שאני עובר למה קורה בעולם שלנו, אופ 2 הרחבה. אנחנו נדבר על למה התפיסה החינוכית של הילד דווקא תגרום לו לסבול יותר מסטרס, למה הוא לא יהיה מסוגל להתמודד איתו בשום צורה בריאה, ולמה כתוצאה מכך הוא יסבול הרבה, כי כל החיים דורשים סטרס מהרצות. אני חושב שסיברנו מספיק, כאילו, זה לא שאנחנו מלמדים את הילד לא לדאוג בכלל, אנחנו מלמדים את הילד כאילו איך להתמודד עם סבל ארוך, אנחנו לא חושבים שזה כאילו כל כך סביר שהוא יסבול יותר, בכל זאת כאילו המושל די מניח שאנחנו סובלים פחות וכאילו אכפת לנו פחות, אלא אם כן אתם, לא נראה לי שזה פשוט כל כך סביר, אבל אם יהיה למשהו מעניין אתה תגיב לך. אז מה קורה בעולם שלנו?
אני מאוד ממוקד במה שאני מסוגל להשפיע עליו ובמה שאני מסוגל לעשות. אני מגיע לרעיון עבודה ואני רגוע יותר, כי לא יושב לי כל הזמן בראש שלי השאלות של מה יחשבו עליי, האם יאהבו אותי, האם היא תגיד לי כן, דברים כאלה, בגלל שזה דברים שבבירור אין לי השפעה עליהם, כן? אם אנשים יאהבו אותי במקום העבודה, זה לא, אם אנשים יחשבו, כאילו, המראיינים יחשבו שאני, כאילו, ערבי ואני פחות טוב, הם בבירור, כאילו, זה בבירור לא דברים שקשורים אליי, זה בבירור, דברים שאני לא צריך לחשוב עליהם, ואז אני מגיע לרעיון, כאילו לרעיון עבודה עצמו, ואני שוב הרבה יותר רגוע. אז אני חושב, כאילו אנחנו חושבים שאנחנו נהיה קצת יותר רציונליים לגבי הדבר הזה, שוב, בגלל שאנחנו ברוגע, כשאנחנו בלחץ, אז אנחנו הרבה פעמים חושבים פחות רציונלי. אנחנו חושבים שפשוט יש סיכוי, גם, כאילו, אם החברה עצמה ערבית ואנחנו לא, כאילו, וגזענית, סליחה, ולא מתקבלים, אז אנחנו חושבים שזה, כאילו, קורה בשני עולמות, ואז לא כל כך אכפת לנו מזה. אנחנו חושבים שיש סיכוי שנגיע ליותר דברים שנרצה, אם זה כאילו חברות, מקום עבודה, אנחנו חושבים שאנחנו נהיה הרבה יותר מסופקים מזה, כי הגענו למקום שרצינו, אנחנו הושגנו את החברה שרצינו, הגענו כאילו בשלום בכביש, אנחנו חושבים שזה הרבה מאוד דברים שגורמים לנו סיפוק, שאנחנו לא בהכרח יכולים לקבל אותם בעולם של אופוזיציות, אם אנחנו כל הזמן לחוצים, ואנחנו לא כאילו מתמקדים בלהיות רגועים ובאשכרה לבוא לבעיה שלנו ולפתור אותה. האם יש עוד משהו שרציתי להגיד? לא, אז מכל הסיבות האלה אנחנו קוראים לכם לתמוך. אני מדבר לדבר, שמחתי כל המרכיב באופוזיציה. מגניב. אני אתחיל את הרחבה שלי בעוד שלוש. סליחה, אוקיי, את הרחבה שלי בעוד שלוש, שתיים, אחת. ואני הולך לדבר איתכם על שלושה דברים לקייס אחד. קודם כל, למה הדרך שבה הילד יפרש את החינוך הזה, היא שעבודה קשה היא דבר שהוא ככל הנראה רע. דבר שני, למה החיים כולם, לא רק המרוץ הקפיטליסטי, כי לא פחד מנסים, מתכוננים כבר בנקודה הזאת ליורוס שנה הבאה, למה כאילו דורשים עבודה קשה והתמדה שאתה לא תלמד. דבר שלישי, למה כאילו מה קומפרטיב, למה כאילו האפיון המוזר הזה של כאילו הילד שחפשי נתון לך 24/7 בשביל סופר לא ריאליסטי לחינוך טוב, שלא מבוסס על השיטה הזאת. אוקיי. ריבטלים פנימיים, כל השאר אצל איתי קיסרוך. עכשיו, מה אנחנו אומרים לכם בנוגע למה שהילד ילמד ואיך הוא יתפוס את החינוך הזה? כי שימו לב שמה שבאמת חשוב זה לא מה הוא רוצה לעשות, או מה כאילו מנסה להשיג באידיאל שילד שלך כאילו יהיה בסדר עם סטרס לצווח הרוק, מה שמשנה זה איך שילד יקלוט את זה. כי שימו לב, רוב הדברים שאתה תגיד לילד שלהם שהם בסדר, הם ככל הנראה טנג'נשלי רחוקים ממך, כן? הם כאילו דברים נוסח כאילו, כן, אל ידאג בנוגע למצב של משפחה, אל ידאג בנוגע לכל מיני דברים, אל ידאג כאילו בנוגע למה שיש מחלה גנטית וכו', כי זה לא באמת משנה לך, ואתה אומר לילד שכנראה הרבה מאוד פעמים שזה לא באמת משנה לך הדבר הזה, כי כמובן זה האידיאולוגית חינוך העיקרית שלך, ואני חושב שגם כאילו צד מ' אחד וגם מ' שתיים רוצים לדחוף את החינוך הזה בצורה די אגרסיבית לילדים, כי הם רואים לזה כמשהו מאוד טוב. עכשיו, מה זה אומר בעצם הדבר הזה? מה שזה אומר, זה שכל מה שנשמע לך עד עכשיו, יש לך אבסטרקט, כאילו כל מיני דברים אבסטרקטים שצריך לדאוג ביניהם, ודוגמה חינוכית שצריך לפעול בנוגע אליהם. עכשיו, מתי הילד ככל נראה באמת לפי דעתו יתנגש בדוגמה החינוכית הזאת? אנחנו אומרים, רוב הילדים כאילו כנראה מתקשים בבית ספר באיזושהי נקודה, אז בית ספר, אם לא בית ספר, אז כאילו באיזשהו מובן חברתי שהם יסבלו מזה שכאילו, מזה שיש להם איזשהו סרקל, שהם צריכים עכשיו להיכנס אליהם במובן חברתי, וכזה למצוא חברים, אולי להתקלם בבית ספר חדש, משהו כזה. אבל יש סיטואציה כזאת, אבל שימו לב מה נכון לסיטואציות האלו. אלו סיטואציות שאין דורשות כמות די גדולה של עבודה קשה הרבה מאוד פעמים, שלא כאילו מיידית משתלמת, כלומר, כאילו, אם אתה לדוגמה רוצה להשתפר, לא יודע, בלשון סתם תחום שאין קשה לי בו בלימודים שלי, אז אתה צריך הרבה מאוד פעמים, כזה, להתאמץ פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם, ולהשקיע הרבה מאוד זמן כשתשיג את זה, ואתה לא רואה את זה במיידי. ודבר שני גם, יש הרבה מאוד פעמים שבהם אתה כאילו פשוט תיקשה הרבה מאוד פעמים עד שאתה תגיע להצלחה, כן? אז אתה תלימד למבחן בלשון, נכשלת במבחן בלשון, למרות כאילו פעם באה אולי תציע, אם אתה תמשיך ללמוד קשה, אתה למדת כאילו, אתה כאילו מנסה להתחבר עם חברים חדשים, לא עבד לך, אולי אם תלך לקבוצה אחרת, או תנסה מחדש, או משהו כזה, אתה תצליח. אלו דברים שהילד עכשיו בא אליהם, והוא רואה שהם כאילו דברים קשים, שרושים לנו עבודה, שהוא לא מצליח לעשות אותם, שהוא לא מקבל את זה, מה הוא חושב, והם כאילו דברים מרכזיים בחייו, כאילו לימודים חברים אלה דברים הכי מרכזיים בחיים של הילד, שהרבה מאוד ילדים שמתקשים אליהם בחיים שלהם, ומה המסקנה הגיונית שהוא מקבל מזה, אחרי שההורים שלו אמרו לו כל שנות חייו, שאם זה משהו שאתה לא יכול לשנות במיידי, לא אמרו לי אותך אכפת ממנו, לא אמרו לי אכפת ממנו, אני לא מצליח לשנות את זה,
אני לא מצליח כאילו להגיע לנקודה הזאת ולהגיע לשם. עכשיו, שימו לב, אנחנו מסכימים שההורה ככל הנראה יבוא לילד ויגיד לו כאילו, אבל כאילו אתה טועה, אתה יכול לשנות את זה במקרה הזה, זה מקרה שהוא לא נכון, אבל אממה, שימו לב, ילדים פשוט לא תמיד מסכימים עם ההורים שלהם, כן? ילדים הרבה מאוד פעמים רואים את ההורים שלהם היפוקריטים, במיוחד אחרי שההורים שלהם כאילו חינכו אותם במלא מלא מלא דברים, כאילו באידיאולוגיה חינוכית אחת 24/7, מה שזה יהיה מנקודת המבט של הילד שלו, זה ההורה שלו בא אליו ואומר לו, תראה, חילקת כל השנים הזה באידיאולוגיה חינוכית אחת שלי, אבל עכשיו כשזה אשכרה מתפלא בחיים שלך, ועכשיו כשזה אשכרה קורה לך, ועכשיו כשאשכרה נחשב ולא מסוגל להתקדם מכאן, לא, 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 בכלל צריך להתאמץ, אתה לא יכול לשנות את זה, אבל תתאמץ בכל זאת, כי זה מה שקרה. שימו לב, זה מה שאנחנו אומרים לכם, שמוביל לקומפלקסים נוראיים בנוגע להתמודדות עם לחץ. כי מה שזה מוביל אליו, זה שזה מוביל לכך שילד פשוט לומד, שהוא לא, שכאילו, שלעבוד קשה זה לא משהו שהוא מסוגל בו, שלעבוד קשה זה משהו שכאילו קשה לו מאוד ולא מביא להישג, שלעבוד קשה זה משהו שהוא לא מסוגל להתפתח ממנו והלאה, וזה מוביל לכך שהילד כאילו נמצא בבעיה אקוטית עם לעבוד קשה ולהתאמץ ולהצליח, ואשכרה להתמודד עם הסטרס הזה בצורה שהיא פרודקטיבית, לא. למה אנחנו אומרים שזה נורא? כי לא אוכל לדעות לכם כאילו מרוץ עכברים בעבודה, משהו להתמודד עם הבוס. שימו לב, זה לא רק נכון עם הבוס. כל החיים דורשים ממך לעבוד קשה. כל החיים יש בהם סיטואציות שצריך להתאמץ כבר הרבה מאוד פעמים, ואתה תיקשה ותיקשה ותיקשה, ואולי תצליח מתישהו בעתיד, ואתה פשוט חייב להתאמץ אליהם, כן? אם אתה רוצה להיות במערכת יחסים, רוב מערכות היחסים שלך יפלו, כולל נפילות נוראיות, שאתה תרגיש כאילו גרוע, וזה הדבר הכי נוראי בחיים שלי שקרה אי פעם, ואתה לא צריך ללכת משם. אם אתה רוצה לגדל ילדים, הילדים שלך לא יקשיבו לך רוב הזמן, אתה חייב להמשיך ולהתאמץ ולגדל אותם. אם אתה רוצה כאילו להיכנס לתחביב וכאילו להיות בפות, הרבה מאוד, כאילו כל תחביב יהיה סטרס, ולנסות לעבוד בו קשה, ולנסות להציע פה, וכל דבר כזה. אם אתה רוצה לשמור על מעגל חברים שכאילו אחרי זה, שזה בא כאילו קשה מאוד להרבה מאוד אנשים לשמור על מעגל חברים, כשהם כאילו סכנים יותר וזה, ולשמור כאילו על קהילה חברתית, שהם יכולים יותר, אתה צריך לעבוד הרבה מאוד קשה, אתה תאבד חברים, אתה חייב למצוא חדשים, אתה חייב כאילו להיות דוגמטי בנוגע למה שאתה עושה. זה נכון בנוגע לכל סיטואציה בחיים, וברגע שהמסר שאתה לומד מגיל צעיר עוד, הוא שאתה בכלל לא, הוא סטרס שלילי, ושלחץ כזה לא מביא לתוצאה חיובית, ושאתה לא מסוגל להצליח עם הדברים האלה, אתה לא רק שאתה לא כאילו מסוגל להתמודד עם הסטרס ולעשות כל הדברים האלה בחיים, אתה גם מוכן ביטחון עצמי נמוך, כי אחרי שאתה נחשב בכל הדברים האלה ולא מסוגל להגיע לשם, אתה בדיוק מפתח כל בעיות הביטחון העצמי, שממשתם כך רוצות ממך להימנע, כי אתה לא מסוגל לעבוד קשה, אתה לא מסוגל להצליח, בעוד שבעולם שלנו, אם אתה מסוגל לעבוד קשה ולהצליח, וכל הדברים האלה, ככל הנראה, אז כאילו, אז כל נראה, כאילו, כן, תוכל לפתח ביטחון עצמי, תוצרה מכך. לפני שאני אדבר עוד על המצב בעולם שלנו, אני רוצה את נמחת. גיא, המושן אומר שבאופן ספציפי שאנחנו מדברים רק על דברים שלא משנה כמה מאמץ אתה שם, אתה לא יכול לשנות. זה אומר שאת כל הקייס שלך על דברים שקשה לשנות, הם פשוט מחוץ לדיבייט. אני מסכים איתך שההורה יחנך לפי זה. כרגע אני אתחיל לך למה ילד יפרש את זה שונה. למה ילד יפרש את ההתנהגות שלו בצורה שהיא שונה מאיך שההורה שלו מתכוון אליה, וכתוצאה מכך, ויפרש כאילו בסיטואציה שהוא מחשיב אותה כלא אינסרמאונטבל, אותו אינסרמאונטבל, וזה בדיוק כאילו כל שירית הקייס שלנו, כן? אנחנו פשוט חושבים שסמים שלא עושים משהו כאילו נשמע תיאורטית מאוד מאוד נחמד וטוב וסנשיין רייבוס, אבל הם לא מבינים איך הילדים אשכרה התנהגו ביחס לזה, ולכן הם לא מבינים איך כאילו את התגובה היחסית ריאליסטית של ילד לדבר. אז עכשיו, מה אנחנו חושבים שקורה בעולם שלנו? אני חושב שצד האופוזיציה, שצד ממשלות כאילו רדיקלי מוזר בנוגע לאיך שהוא חושב שהורים מחנכים את הילדים שלהם, כאילו הורי טוב, כן? ברור שיש הורים גרועים שלא מסוגלים לחנך את הילדים שלהם בשביל, כן? אבל כאילו אנחנו מניחים הורי טוב בשני הצדדים, כי גם אפשר לחנך, אני חושב שגם צד ממשלה שיש חינוך גרוע לפי המטרה שלהם. עכשיו, מה אנחנו חושבים שכאילו הוא חינוך טוב לזה? מה שאנחנו חושבים שהוא חינוך טוב לזה, הוא א' חינוך של כאילו, הוא א' חינוך של כאילו, הוא חינוך, לפחות בגיל צעיר, של כאילו, של להתאמץ לבדו, שיש אסי ולעבוד קשה לבדו. למה אנחנו חושבים שזה נכון? אנחנו חושבים שכאילו בניגוד כאילו לרמה של להתאמץ, שכאילו בניגוד לקביעות שאתה משיג מזה, אנחנו חושבים שהקביעות שכאילו אם אתה עובד קשה ונחשב, אלו קביעות הרבה יותר מוחשיות, מה שכבר הספרתי מקודם, כן? אלו קביעות שהן הרבה יותר כאילו ברורות עליך וברורות על הבשר שלך, כי כשעבדת קשה ונחשבת. לכן אנחנו חושבים שהורים צריכים לבצע את הקאונטר פוש הזה, שהורים צריכים לאמץ את הילדים שלהם לעבוד קשה ולהצליח, וצריכים לעבוד כאילו את הקאונטר פוש הזה, כי ילד כנראה בכל מקרה בשלב מסוים ילמד שבדברים מסוימים עדיף לך לא לעבוד קשה ושבדברים מסוימים עדיף לך לא להתאמץ, כי מה לעשות שאת הכישלונות האלה שעבדת קשה והתאמצת ונחשבת בהם, אתה תחווה על בשרך. לעומת זאת, את הרגעים האלה של ההצלחה, שכאילו אתה עבדת קשה והצלחת, אתה לא תתחיל לחוות אותם עד שלא התחלת לעבוד קשה. ולכן ההורים חייבים להתחיל לחנך את הילד לעבוד קשה מגיל אפס, כדי שהילד יוכל להבין שיש ערך בעבודה קשה, שיוכל להבין שיש ערך מה שעושה כדי אשכרה להתאמץ ואשכרה להצליח, וכתוצאה מכך אנחנו אומרים לכם, המושן הזה הוא רעיון נוראי, אנא ממכם, התנגדו, תודה רבה. ואני מודה לדבר, ואני שמח לקרוא מי מסכם את הממשלה. בסופו של דבר, אנחנו הקבוצה היחידה שמביאה לכם איזושהי תמונה בדיבייט הזה של איך נראית האינטראקציה הסבירה בין הורה לבין ילד. אנחנו חושבים שמזה נגזר מה אשכרה הכי סביר מבין כל ה...
הסנריו השונים שמנסים לייצר לנו כאן, ושאנחנו באמת מראים איך הדברים האלה ישפיעו בטווח הרחוק. אנחנו הולכים לדבר על שני קלאשים, על הנושא של פסיביות, שאנחנו כביכול מעודדים אצל הילדים ולמה זה לא נכון, ועל הנושא של מעורבות פוליטית, והאם הוא חשוב לנו בכלל. נגיד בקצרה שאנחנו חושבים של הנושא של אפתיות של ההורה, באמת כבר נהנה אצל המרחיב, במובן שהורה שאכפת לו מהילדים שלו לא סתם ינפנף אותם ויגיד להם אל תדאג, אלא ינסה לעזור להם אקטיבית עם טכניקות שעוזרות להם גם לבטא את הרגשות שלהם, אבל גם להתמודד איתם בצורה קונסטרוקטיבית, כמו להיזכר בזמנים שהרגשתי טוב יותר, בדברים שאני יודע לעשות ונותנים לי ביטחון עצמי ומחזקים אותי וכו' וכו'. בואו נדבר על פסיביות, כן? אופוזיציות רוצות להגיד לנו, או בעיקר אופוזיציה ראשונה, שאנחנו הולכים לפתח פסיביות, כי אנחנו נחשוב שאנחנו לא מסוגלים להשפיע על כלום, כן? וממשלה ראשונה אומרת, לא, אבל תראו, אנחנו דווקא נעשה יותר דברים בגלל שירד מאיתנו לחץ, כן? אנחנו חושבים שמה שאנחנו מוסיפים פה, זה באמת איך התקשורת הזאת הולכת להיראות, כן? אנחנו חושבים שבסופו של דבר, לא סביר העולם שאופוזיציות מנסות לתאר לנו, שבו בכל רגע נתון, הורה יבוא ויגיד לילד, אל תדאג, אל תדאג, אסור לך לדאוג, תפסיק לדאוג, אסור לך לדאוג אף פעם. כן? אנחנו חושבים שגם ילד לא מסוגל להבין שיחות מורכבות בשלב הזה, והרבה יותר סביר שההורה ינצל את האינטראקציות הטבעיות שקורנות בינו לבין הילד, בשביל להעביר את המסר שהוא רוצה להעביר. כן, זה בדיוק מה שכמובן מסביר בתחילת הנאום שלו, שסביר להניח שסוג האינטראקציות שאנחנו מדברים עליהם במסגרת הדיבייט הם, כשאני רואה שהילד מאוד מאוד דואג מדברים ומאוד מאוד קשה לו מדברים, זה הזמן שבו אני אבוא ואגיד, רגע, אני רואה שמאוד קשה לך ואתה מאוד דואג, ואני אבין שזו ההזדמנות שלי לנסות להעביר את המסר שעליו אנחנו מדברים בדיבייט, וכאן אני אבוא ואגיד לו, אל תדאג, בוא אני אעזור לך, בוא אני אקדם אותך, כן? אנחנו חושבים שבסופו של דבר זה אומר דרך שבה הוא לומד והמסר שהוא לומד זה שכשהוא נמצא במקום שהסטרס מאוד מאוד קשה לו ומאוד מאוד מעיק עליו, זה הזמן שבו הוא צריך להשתמש בטכניקות האלה שאנחנו מלמדים איתו בשביל להקל על הסטרס ולהרגיש הרבה יותר טוב, כן? אנחנו חושבים מאוד לא סביר שהורה יפעל אחרת בגלל הסברים שאופוזיציות נותן לנו, כן? כאילו כשאופוזיציה ראשונה אומרת אנחנו נגיד לילד לא לדבר עם המורה על זה שמציקים לו, נשמע לנו שזה מחוץ לדיבייט, כי זה חד משמעית משהו שזה יכול להשפיע עליו, וחד משמעית משהו שנמצא במסגרת מה שיכול להשפיע עליו, ולכן חד משמעית נעמדת אותו דווקא כן לפעול במקום הזה. כן? אבל אנחנו חושבים שכשאנחנו מסתכלים לטווח הרחוק, דווקא אנחנו מקבלים אנשים הרבה יותר אקטיביים והרבה פחות פסיביים. למה? כי אנחנו חושבים שפסיביות זה מה, כי אנחנו חושבים שהרבה פעמים לחץ וחרדה מעוררים פסיביות. הם גורמים לנו לרצות לא לפעול או לפעול בצורה הרבה פחות טובה. הם גורמים לנו להרגיש חוסר ביטחון, ללכת לרעיון עבודה הזה שאני לא בטוח שאני מספיק טוב בשביל, ללכת לפנות לבחורה שאני לא בטוח מה היא תעשה. ובגלל שבן אדם שמפחד מדברים שלא בשליטתו, ואין לו את הטכניקות האלה שלומד מגיל צעיר איך להתמודד עם הדאגות האלה, הוא מפחד שהוא יגיע והוא לא יתחבר עם האנשים ברעיון עבודה, כי סתם יצאו שם אנשים מגיבים, או שישאלו אותו שאלה במקרה שהיא לא השאלה שהוא למד עליה, או שבמקרה הבחורה הזאת יהיה איתה, לא יודעת, משהו יקרה והיא לא תהיה בעניין שלו, כל הדברים האלה שלא בשליטתו, ככל שהם יותר מדאיגים אותו, יותר סביר שהוא לא יפעל, הוא יפעל בצורה פחות טובה מתוך זה שהדאגה מדאיגה אותו. שימו לב שכש או פחת מדברים איתכם על מיעוטים, זה עוד יותר גרוע אצל מיעוטים, מאשר שזה גרוע באופן כללי, כי הם כל הזמן מודאגים מהמון דברים שלא בשליטתם. אני מודאגת שעכשיו שאני אלך לרעיון עבודה, יפלו אותי בגלל שאני אישה. זה לא בשליטתי, כן? אני צריכה, דווקא אם אני במיינדסט הקטן שאומר, עזבו, לא בשליטתי אפליה, לא בשליטתי איך מתייחסים אליי בגלל שאני אישה, בשליטתי כמה אני אלמד וכמה אני אתכונן ומה אני אעשה, הרבה יותר סביר שאני אלך לרעיון עבודה, והרבה יותר סביר שאני אפגין ביטחון ואצליח בו, כן? אנחנו חושבים גם שהרעיון הזה שאם נתנסה בפתרון בעיות מגיל צעיר, אז אנחנו נלמד להתמודד עם בעיות בהמשך ולהתחזק וכל זה, הוא לא סביר במובן שאם אנחנו לומדים להתמודד, אם אנחנו, הניסיון שלנו לא להתמודד עם בעיות שבשליטתנו, לנסות לפתור בעיות שלא בשליטתנו, אנחנו נלמד להיות מתוסכלים. אני ממחזרת וממחזרת וממחזרת, אבל וואלה, העולם ממשיך להתחמם. מה הקטע? למה אני מתאמצת כל כך הרבה? אני פונה שוב ושוב ושוב לילד שמציק לי, או שוב ושוב ושוב למורה הסתומה שאין לה שום כישורים חינוכיים, והיא לא פותרת את הבעיות שלי. אני אלמד שזה לא באמת עוזר, וזה לא משהו שבאמת אפשר לפתור. כן? וכן אנחנו מגיעים למה שמוסיפים לנו כביכול, אופ שתיים. כן? הרעיון ש... אני אלמד שהרבה דבר, אני כאילו אקחתי עיקרון שההורה נותן לי, ואני ארחיב אותו להאמין שאין לי שליטה על שום דבר. שוב נשמע לנו סופר לא סביר שהורה יפעל ככה. נשמע לנו הרבה יותר סביר שכשנכשלתי בלשון, אז באותו רגע שאני בסטרס וקשה לי, אני אגיד, אוקיי, מהמבחן הזה הוא נגמר,
אני אלמד אותך לא לדאוג מהמבחן הזה, אבל כשיגיע המבחן הבא, אני כן אגיד לו, שבת, תלמד למבחן הבא, כי זה משהו שכן בשליטתך, כן? אם הוא לא הצליח להתחבר עם החברים בפעם ראשונה, אני כן אגיד לו, לך לקבוצה אחרת, כי על זה הוא כן יכול להשפיע. אבל אולי אחרי 10 פעמים אני אבין שיש בעיה בסביבה החברתית בבית הספר, ויש בעיה אחרת. עכשיו, כהורה אני יכול לנסות להעביר אותו, אבל אם זה באמת משהו שלא בשליטת הילד, אין סיבה שננסה לגרום לו כל הזמן לפתור. כן, אני חושבת שבסופו של דבר אנחנו מקבלים כנראה מסר שהוא הכי טוב והכי עוזר לילד, גם בטווח הקצר וגם בטווח הארוך. לפני שנדבר בקצרה על מעורבות פוליטית, ניקח את בית ראשון. מבוגר שכבר אותו ילד התרגל להתמודד עם חרדה ולחץ בתור רגשות לגיטימיים, מגיע הרבה יותר מוכן לבגרות, ומצא מנגנוני התמודדות שכנראה עזרו לו לבגרות וגם נלחם על מה שחשוב לו, כי הרגילו אותו להיות אקטיבי ולא להשלים דברים שפוגעים בו, מה שמשפר את איכות החיים שלו. תראו לב שאנחנו לא אומרים בשום שלב לא להגיד לו שזה רגשות לגיטימיים, אנחנו פשוט אומרים לו לפתח דרכים בשביל להזיז את הרגשות האלה הצידה, בשביל להתעסק בדברים אחרים, בשביל שהרגשות, להוציא שיש לך איזושהי דאגה או איזושהי מחשבה אובססיבית, שהיא לא תישב לך בתוך הראש ותמנע ממך לפעול, או פשוט יגרום לך הרבה הרבה סבל, וסביר שזה מה שהורים יעשו, כי כמו שאמרנו, סביר שאם אני רוצה ללמד את הילד שלי לא לדאוג מבעיות שהן לא שלו, אני לא אגיד לו את זה כל בוקר כשהוא קם, אלא כשאני אראה שהוא סופר מודאג מבעיות שלו שלו, אני אגיד, הנה העיקרון החינוכי שאני מעוניין ללמד את הילד, זו ההזדמנות שלי לדבר איתו על זה, וזה מתי שאני אנסה להעביר את זה. תראו, הנושא של מעורבות פוליטית בקצרה, אז דבר ראשון, אנחנו באמת חושבים שיש עוד המון דברים שנותנים לי תחושה טובה ותחושת שייכות, כמו כדורגל, כמו דיבייט, באמת אור אחד אף פעם לא עושים את ההבדלה ולא מסבירים למה ספציפית, זה סופר חשוב, אבל גם אנחנו חושבים שזה פשוט לא נכון שאני ארגיש הרבה יותר טוב אחרי שאני פועל. כי אם אני כל הזמן דואג מבעיות גדולות שהן לא בשליטתי, ולא רק ממה שבשליטתי, זה אומר שאחרי שמחזרתי, העולם עדיין מתחמם. אחרי שתרמתי להומלס ברחוב, עדיין אין מערכת רווחה מתפקדת שדואגת להוציא הומלסים מהרחוב, וזה עדיין ימשיך להטריד אותי בדיוק באותה המידה, ואופוזיציה ראשונה לא מראה לכם שזה משהו שאי פעם משתנה. כל הדברים האלה רק ממשיכים להדיג אותי ולהדיג אותי, וככל שאני אפעל יותר, הם לא יפסיקו להדיג אותי, כי אלה בעיות שבאמת אין לי שליטה עליהם במציאות. אנחנו חושבים שבסופו של דבר אנחנו לא מקבלים שיפור על ידי זה שהילדים ידאגו כל הזמן, כנראה אנחנו מלווים אותם להתמודד עם החיים שלהם הרבה יותר טוב, מכל הסיבות האלה, תתמכו, תתמכו, נשמע טוב. תודה, דברת, אני מסכים עם האופוזיציה. שומעים? אוקיי, יופי. טוב, אז 3, 2, 1. אוקיי, אני הולך לסכם את הדיבייט לפי קבוצות פחות יותר חוץ מריבת החיצוני, הקייס אקטיביזם הפוליטי של הפחד שהוא כאילו טיפה אורתוגונלי לכל שאר הדיבייט. בסופו של דבר, הפריימינג שאני רוצה שאתם תשאירו בראש שלכם זה זה. הרבה מאוד מהאנליזה של הממשלות קשורה לאיך להתמודד עם סטרס, שזה די לא ייחודי לצד שלהם. לב של הדיבייט הזה נובע במה קורה שאנחנו מנסים להשריש בילד אידיאולוגיה של אתה לא יכול להשפיע על מה שאתה, של לא צריך להיות לך אכפת מהדברים שאתה לא יכול להשפיע עליהם. ואני אכנס לזה ביותר פרטים בלום השם. קודם, להוציא את זה מדרך, הקייס אקטיביזם פוליטי של הפחת, אנחנו חושבים שבגדול, אנחנו חושבים שהוא יחסית לא קומפרטיבי, בגלל שא', לא כל האנשים מחוברים לפוליטיקה, כל הזמן חושבים על זה, עם כל הכבוד בערך חצי מהאוכלוסייה בכל מיני סוג של שמרנים, שהם לא כזה סופר אולטר בלק לייבס מטר כל הזמן, כן? אז אנחנו מדברים על קבוצה קטנה, אנחנו חושבים שלרוב האנשים לא עד כדי כך אכפת מפוליטיקה, ולא כאילו חיים בדומריזם תמידי, ולכן הקייס שלהם, עד כמה שיש לנו איזה טוב, הוא לא עובד על רוב האוכלוסייה, הוא עובד על ובנוסף, אוקיי, טוב, אז בניתן לזה, בואו נדבר על החיים הפרטיים של אנשים. אז מה אנחנו מקבלים עם אחת? עם אחת אנחנו מקבלים שאנשים נורא לחוצים כל הזמן, ושאם אנשים פשוט מתעסקים כל היום על מה שהם לא יכולים להשפיע, אז הם פשוט, לא יודע, הם יכנסו ללחץ ושזה עושה את החיים. זה די דומה למה שהם שתיים עושים, אם כי טיפה יותר טוב, שבגדול הקייס שלנו הוא, יש לנו ילדים, הם לחוצים כל הזמן, אם אנחנו נצליח ללמוד אותם לא להיות לחוצים לגבי זה, אז פשוט החיים שלהם יהיו יותר טובים. הבעיות, יש מזה כמה בעיות. דבר ראשון, הם משלבים לחלוטין בין הקונספט של
של אכפת לך מדברים שאתה לא יכול להשפיע עליהם, לבין אתה נורא לחוץ לגלל זה, כן? הדחקה היא לא הדרך היחידה להתמודד עם לחץ, כפי שגיא אומר לנו. כאילו, יש לנו בגדול אסטרטגיות אחרות שאנחנו יכולים, יש לנו בגדול אסטרטגיות אחרות שאנחנו יכולים להתמודד איתן, לדוגמה דברים כמו מיינדפולנס, לחשוב על הרגשות שלך, להתמקד בדברים שאתה כן יכול לעשות, כל מיני כאלה, ולכן למם אין בדיוק, אין ממש מונופול כאן על הצד של לעשות דיסטרסים. בנוסף לזה, כפי שגיא אומר, כשאנחנו מלמדים ילדים פשוט טוב, אם אתם לא יכולים להשפיע על זה, לא אכפת לכם, בסופו של דבר, כמה פעמים הראשונות, זה ישפיע, ואם אנחנו עוסקים ללמוד שאנחנו כן מלמדים את הילדים הזה בתור פילוסופיית חיים, כן? זה לא כאילו איזשהו עניין נקודתי, וכל פעם שמגיעים לדבר שהם לא יכולים להשפיע עליהם, אנחנו תקשיב, אתם לא יכולים להשפיע על זה, בואו נעשה משהו אחר, בואו לא נתמקד בזה, בואו נתמקד בדברים אחרים. ומה שזה אומר זה שהילד כן, כאילו, כדי שלממשלות יהיה כאילו קייס כלשהו, ולא פשוט שההורים יהיו טובים בטכניקות להתמודד עם לחצים, שזה כאילו יחסית אורתוגונלי לדבר, אנחנו כן צריכים לקבל שהילד מפנים מההורים ברמה מסוימת את הקונספט של טוב, אם אני לא יכול להשפיע, זה לא משנה. למה זה בעייתי? כפי שגיא אומר, ילדים לא באמת כאלה טובים בלהבין על מה הם יכולים להשפיע וכמה, כן? אז בסופו של דבר, לרוב הילדים, מתישהו בערך בגיל ההתבגרות, הם מגיעים לסיטואציה בחיים שלהם, שהם מנסים נורא חזק לעשות משהו, והם פשוט לא מצליחים. והם מרגישים שטוב, אני ניסיתי כל מה שאני יכולתי, אני לא יכול להשפיע על זה, טוב, whatever, אני פשוט אוותר על החלק הזה בחיים. ואז, כשהם מדברים על זה עם הורים שלהם, והורים אומרים, לא, אתם צריכים לעשות עוד פעם בשנה, הם חווים את זה רגשית, הם חווים את זה רגשית בתור כאילו, בתור זה שההורים שלהם בוגדים בהם, כן? כי בסופו של דבר הם עכשיו רואים שהילד, שההורה הוא פשוט היפוקריט ובוגד בפילוסופיה שלו, כן? כי כל ילד בן 14 חושב שהוא יודע יותר טוב מההורים שלו, נכון? וכאילו הדברים שהוא צריך להפנים בגיל מוקדם יותר הם דברים שהוא לא חושב עליהם ברמה ממש מודעת, כן? אז אני אגיד, טוב, הורה שלי יודע על מה מדבר, זה פשוט לא בשבילי, אני לא אעשה את זה, כן? ומה שאנחנו מקבלים זה שהילדים פשוט מפלימים שהדבר החשוב בחיים שלהם זה לעשות פרוטרדציה, למה שהם כן יכולים להשפיע ומה שהם לא יכולים להשפיע, ולא לעבוד קשה ולפרוץ את החומות על דברים שהם יכולים להשפיע עליהם. זאת אומרת, יש דבר אחד שאנשים ממש טובים לגביו, זה פשוט להפנים ולספר לעצמם סיפורים ולעשות post-hoc justification על למה הם עושים את הדבר הקל בסופו של דבר. כן? כאילו, למה מה שהם בחרו זה הדבר הנכון. ואם הדבר שאנחנו חושבים בילדים זה טוב, תראה מה שאתה לא יכול להשפיע ופשוט תוותר, או ולא, תנסה להשפיע הכי חזק שאתה יכול, לא משנה מה, אז אנחנו בגדול מקבלים ילדים שפחות טובים בלהתמודד עם דברים קשים, ויותר פשוט נכנסים למיין לופ כזה שלא כזה אכפת להם, והם כזה טוב ווטאבר, ומגיעים למצב פחות טוב בחיים שלהם, כי בסופו של דבר העולם הוא קשה, וכן צריך לנסות לעשות דברים, כן? והסיטואציה שבה מישהו צריך לנסות אותו דבר לנסוף פעמים ונכשל כל פעם, הוא די לא ריאליסטי, כי בסופו של דבר, גם אם אנחנו משרישים עבודה קשה בילדים, אז רוב הדברים, אם אתה מנסה במשפיק אם אתה מצליח, ואם אתה באמת לא מצליח, אז אנשים בגדול כן מצליחים להתמודד עם זה בחיים האישיים, זה לא כזה בעייתי. אוקיי, מם שתיים. אם אפשר ללמד את הילד לא לדאוג ממה שלא בשליטתו, אפשר גם ללמד אותו איך לדעת מה לא בשליטתו. אני לא אומרת לו מגיל צעיר כל פעם שקשה לו להפסיק ולא לעשות כלום, ולכן גם לא סביר שזה המסר שהוא מקבל ממני בגיל צעיר ולומד להמשך החיים. כן. אז בסופו של דבר העניין הוא שילדים צריך לנס, יש להורים כמות סופית של דברים שאנחנו יכולים להשריש בילדים שלהם, כן? כאילו כשהם רוצים להשריש ערכים זה דבר שדורש הרבה מאוד חזרה. וככל שאנחנו משקיעים יותר זמן בפילוסופית הקונומטטה, שמה שאתה לא יכול להשפיע אתה לא מתמודד איתו, אז אנחנו משקיעים פחות אם תנסה כמה שאתה יכול, לא חושב אם זה קשה, כי אתה בכל זאת יכול להצליח. כי עם כל הכבוד, יש הבדל בין האתגרים שילדים קטנים המתמודדים איתם, שזה כזה, לא יודע, ילדים שאכפת להם או לעשות אחד ועוד אחד, לבין האתגרים של ילדים יותר מתבגרים, ויותר חשוב, כאילו ילדים כאילו בגיל ה-18 וזה, כאילו אין לילדים מחסומים שבאמת מרגישים כמו קיר שהם צריכים להתחיל ולטפטף עליו מים
עד שהוא נשבר שם לילדים קטנים. ולכן, אם אנחנו מבזים את כל הזמן שלנו בהקולו מטטה, ולא בעבודה קשה, זה דבר חשוב בפני עצמו, אנחנו כן מקבלים ילדים שפשוט יעבדו פחות קשה, שעובדו אותם לחיים פחות מסמכים. לגבי אופ אחת, בסופו של דבר, אנחנו, כפי שמעבר לקייס של השינוי האקלים, הם מתמקדים בעיקר בעבודות של מרוץ עכברים תמידי שחייבים לנסות כל הזמן, ואנחנו נותנים לכם אנליזה יותר ריאליסטית של זה לא הולך להיות כל הזמן, הולכים להיות רגעים שבהם זה משנה, וזה כזה make or break moments לחיים שלך. ובנוסף אנחנו חושבים שהקייס שלנו בגדול עומד הרבה יותר טוב לריבטנים של הקבוצה, של הקבוצות האחרות בחדר, ובגלל שאנחנו מקבלים את הילדים שיש להם את הכלים הכי טובים לחיות חיים מלאים ומספקים, שזה היה הדבר הכי חשוב, כי זה טובת הילד, אנחנו מנצחים את הדיבייט. תודה רבה. ואני מודה לדובר, ובואו נעשה סבב מחיאות כפיים נוסף לכל הדוברים בגמר. אוקיי, תודה רבה לכולם על הגמר. אנחנו נפסיק להקליט, ואני מניח שאנחנו נלך ל...